עידו בצייג הוא רק בן 16, אבל נחשב לילד פלא בקרב אוהבי הבשר בישראל. בגילו הצעיר הוא מארח בביתו כמה פעמים בחודש עשרות קרניבורים רעבים לערב שכולו חגיגת בשרים. בין העבודה במטבח עם נתחי הבשר, לאירוח ולסעודות, עידו הוא גם תלמיד תיכון, והוא מצליח להתפרנס מזה לא רע בכלל. דנה נחומרמן ליוותה אותו בערב שכולו בשר. חמישי בערב, בית קטן בפרדס חנה, יותר מ-70 חובבי בשר מרחבי הארץ, נפגשים לערב מושחת במיוחד. על פניו עוד מיזם קולינרי שהתפתח בקבוצה בפייסבוק, רק שעל הערב הזה מנצח תלמיד תיכון בן 16. יש לנו כאן שריר וגיו, זה בעצם השריר של הפרה. תכירו את ילד הפלא של הבשר, עידו בצייג. טוב, אז למי שלא שמע, יש לנו כאן ופל בלגי, עם כבד אווז ושוקולד מריר. זה זהב, 24 קרט. היום בערב ננסה להוציא פה קצת בשר, בדגש על קצת. יש היום למעשה למעלה מ-130 קילו בשר. יש קבוצה סודות המעשנה והסובית, ויש שקוראים לו בקבוצה הילד, אבל הילד פלא. בזמן שהחברים שלו נערכים לבגרות בלשון, הוא נערך לעוד ערב בו יגיש 14 מנות של בשר, שהוכנס כבר מוקדם בבוקר למעשנה. הרייס נמצא בסביבות השעה, האנטריקוט הולך להיות 5-6 שעות, שכדי תעלה נמצאים באישון של 5 שעות, אחד הדברים הכי טעימים. יש דברים מאושנים 20 שעות שהם כבר יצאו. נתח אני בוחר, משתדל שהבקר יהיה בקר ישראלי. מגיל צעיר מאוד, עידו גדל בקצבייה המשפחתית. הייתי בן 11-12, היה לנו סופר של המשפחה, ואני נכנסתי שם לקצבייה, ומאוד התלהבתי מהרעיון, התחלתי לפרק פרות, התחלתי לשחק עם הסטייקים, לישן, לקצב. אפשר לראות שנשאר פה בערך 700 גרם, מתוך פילה שבדרך כלל שוקל 3-4 קילו. אכן המשפחה שלו לא הופתעה כשהגיע עם הרעיון לפתוח עסק שמשלב בין שתי האבות שלו, אירוח ובשר, והתגייסה מהר לעזור. אני אדם שלא יודע להצטלם, חייבים לתמוך בילד, חייבים להיות איתו. בפעמים הראשונות, אם היה אצלו קצת יבש, אמרתי לו, היה מתעצבן. זה הצי של השבוע שלי שאני בא לעבוד הכל הטעים. אבל מי שהפכה לכוכבת האמיתית של הערב היא סבתא דליה. אני סבתא של עידו, של הילד. שדואגת שהיין רק ימשיך לזרום לשולחנות. לחיים! סבתא אוכלת הסדו על העצם, ככה עם העצם. אני גאה בך, אני שגעת עליך, החיים שלי. בגלל סבתא אני לא רק אשכנזי, אני גם עיראקי. הפעם הראשונה שהייתה, אמר לי, אבא, תקשיב, יש חיילים בודדים, עצובים, בוא נעשה להם שמח. אני אומר לו, תפדל על הכיפק, מה אתה רוצה לעשות? אני רוצה להזמין אותם לחפלה של בשרים. והייתה כזאת טענות, ומאז הוא החליט שבא לו לנסות בבית. אנחנו לא הבנו שזה ימשיך, שבסופו של דבר לא הייתה לנו ברירה, היינו צריכים לזכור לו מקום, כי זה... כבר לא נורמלי. אחרי כמה ערבים, עידו הופך לאטרקציה של ממש. תגידו שלום. היי. יש כאן חזה, אבל הרבה. נקניקיות וגיו חריפות. המעשנה עובדת בלי הפסקה, וכך גם קופת המזומנים. איפה אוכל עד עכשיו? וואו, חלום. אני הבאתי את הכי פעם, מאלת. הבאתי אותו במיוחד. חוויה שהיא שונה, נגיד, מחוויה של מסעדה. פה משפחתיות. מרגישים את זה עוד בכניסה. חורים שלום, ואת, אווירה אחרת. אגדה, אין דברים כאלה. באתי ואני לא מפסיק לבוא. בון אפטי, בייבי. אפטי פסדקשן. איך זה משתלב לו עם הלימודים? לפני הלימודים מגיע לכאן, מסדר את הדברים, נוסע ללימודים, חוזר לכאן וממשיך. ביום למשל, בגללכם, פעם ראשונה שהוא לא הלך לבית ספר ביום חמישי. תמורת 250 שקלים, גם אתם יכולים להשתתף בסעודת הבשרים של עידו. יש לו רק בקשה אחת, תשתדלו לו לאחר. מחר בבוקר יש בית ספר. אני חוזר הביתה, נרדם, ואז בבוקר חושב על הערב, כל פרט, מה שקרה. אנחנו מנסים להשתפר כל הזמן. כשבן אדם אומר לך, וואלה, היה טעים, וואלה, אהבתי. האמת זה מרגש.